אני רוצה לפנות את היצור למוצא שלי, אני רוצה להישאר פרונטלי. אוקיי, אז אני נכנס לפה ואני הופך לכאן בסוף. אני מבינה רגילה. בסוף, אתם רואים? המרפק יוחף לשם והיה נכנס. אני קולט את היצור ומכאן, כאן אני נכנס. אוקיי, במצב הזה. נכנסתי לאותו הדבר לכאן. כן, אבל במצב הזה, כשהיד שלו מגיעה, כבר אני לא יכול ללכת קדימה, מצב שהוא קצת מרוחם מדי, ובמצב הזה מה שאני עושה, אני נכנס, מרים את המרפק למעלה, לכאן. אוקיי, ואז מכאן, או שאני מסתובב לכאן, או שאני מסתובב לכאן. אוקיי, נכון משנה. אוקיי, אז עוד פעם. אז מפה, מפה, איתן. מרים במצב הזה. כן, שוב מפה.